ברוכים הבאים לקהילת הסאם פסיידר, גרייט קור. כרגע אתם מדברים עם השחקנים ספיישל קילר, שזה אני, וג'רוקסין, שזה אני. היום נסביר לכם על השיגורים העיקריים שיש באשרת, שכל מי שנרשם או שחקן חדש צריך פשוט לדעת אותם. נתחיל, אופיר? כן, נתחיל באלווי. כאן זה המקום של ההריגות בשרת. יש כאן בצד מגן, ואנשים פשוט באים מכאן להרוג. זה אזור כזה של הריגות שאנשים משיגים פה. נראה להם גם את אלס. באלס, באלס אתם יכולים לקנות הריגות מזויפות. אתם פשוט ממשיכים ישר בפנייה השלישית. זה כאילו, אתם לא הורגים, אתם קונים את ההריגות. ואתם לא יודעים כמה יצא לכם, כאילו. כן, אני כבר תדעו למה. לא תדעו. אתם עושים סלש דונייט, אתם קונים נגיד הריגות, ב-5 מיליון מ-1 עד 100 נקודות. ו-10 פצצות ב-2 נקודות. כאן, ואז אחר כך, שאחרי שאתם עולים רמה, אתם פשוט צריכים לעשות הריגה אמיתית, וזה פשוט יעלה אתכם. כן, נראה לכם גם את ה-C-Shop. ב-C-Shop אתם פשוט עולים פה במדרגות. קונים רכבים, גם שתדעו, יש כאן 3 רכבים ולא רכב אחד בשרת. אתם בוחרים פשוט רכב. יש כאן יותר מחצי נראה לי מהרכבים שיש ב-GTA. ואם אין לכם כסף או שאם אתם פשוט לא, אין לכם כוח ללכת לבנק וזה, אז יש כאן כספומט, אופיר, בוא תראה להם. כן, שכחתי לראות. אז אתם פשוט עומדים בכספומט, רושמים ATM ואת הכמות כסף שאתם רוצים להוציא מהבנק שלכם. למשל 20,000 הוצאתי. ועכשיו אם אתם נגיד רוצים בכלל שתוכלו להוציא מהכספומט, אתם צריכים ללכת לבנק בשביל ליצור את הכספומט. אתם הולכים לבנק, אם אין לכם כספומט כאילו, הולכים לבנק ליצור כרטיס אשראי. לוחצים פעמיים ויצרתם כרטיס אשראי. וכאן בבנק יש לכם אפשרויות כמו להוציא כסף, להפקיד כסף, לבדוק את המאזן שלכם וכו'. נראה לכם גם את דריפט 2. אזור הדריפטים בשרת, יש גם דריפט 1. שנייה, אני רק אלך לרייס וילך. יש גם בג כזה שאם אתם מהבנק, יש פעמים שאתם משתגרים ואתם פשוט זה, לא רואים כלום. סקנט פשוט יור. זה בג ב-GTA עצמו. כן. אתם פשוט יורדים כאן באזור דריפטים. יהיה לכם מין כפר כזה אם אני לא טועה. כן, אופיר, זה כפר כזה? זה סוג של כפר כזה. אתם הולכים ואז אתם פשוט הולכים ומחפשים שם מין אזור משטרה כזה. נראה לכם בדיוק את המקום המדויק, את הדרך הקצרה ביותר להגיע לשם. וגם אם אתם לא כל כך מזהים את המבנים, דרך אגב רשום במבנה הזה יש כזה מין, בכניסה יש כזה שלט ורשום שריף וסימן כזה של שריף, של תא כזה. זה נכס הכי משתלם בשרת לפי דעתנו. אתם קונים את הנכס במיליון ומרוויחים עליו 110,000. כדי לקנות אותו אתם עושים סלש ביי ולמכור סלש סל. למכור סל. אני אתן לעלות. אוקיי, נמשיך לשיגור הבא. פאן. נלך לפאן. פאן זה אזור וצינורות, כל מיני דברים מיוחדים. פה יש לכם פיקאפ שאתם
נכנסים אליו ואתם מקבלים 15,000 כל 15 דקות. כן, זה גם אחת השיטות להשיג כסף אם אתם פשוט לא עושים כלום. יש גם פעילויות להשיג כסף שאולי עליהם נעסוק בסרטון הבא. נעשה פעילויות בהמשך. טוב, נראה לכם גם את רייס, אזור המרוצים בשרת. כן. כאן זה אזור אם אתם רוצים לנסות עם חברים שלכם תחרות או משהו, יש לכם כאן אזור כזה מרוצים. פה נוסעים. כאן זה אזור כזה מרוצים. נעבור לשיגור הבא. נלך AP. ל-AP. יש לכם פה מסוקים, מטוסים. מטוסים. מסוקים, כאן זה דברים אווירים כאלה, יש לכם כאן מטוסים בגדלים שונים, יש לכם כאן גדולים, יש כאן קטלים. כאן זה אזור של האווירים, אם אתם רוצים מטוס, לעוף או משהו. אוקיי, נמשיך לשיגור הבא, טסט. יש טסט 1 עד 4, עד 6, לכאן. נון בשרת של קלנים, שאתם פשוט יכולים, אתם פשוט, יש אנשים שיש להם קלנים, נעשה גם את זה סרטון בהמשך אם תרצו, שפשוט אם אתם רוצים להיכנס אליהם או משהו, אתם צריכים לעשות לכם טסט, ובאחד הטסטים עושים לכם כאן טסט. זה גם אחד השיגורים כאן בשעה. נראה לכם גם את הוור, אזור הקרבות של השרת, אפשר להגיד. וור זה אזור הקרבות, כאן אנשים נלחמים, וכאן אתם מקבלים גם את הנשקים, אתם מקבלים כאילו לבד, אתם לא צריכים לקנות אותם. נראה לכם גם, את... איך קונים נשקים? נראה לכם גם את DM. זה פקודה מרמה 2, יש DM 1 עד 3. זה אזור של מיניגנים. כאן אתם כאילו מקבלים... אל תהרוג את הרוג. כאן אתם מקבלים מיניגן ברמה 2, אתם יכולים לעשות את זה, שיט ויקטור בה. אתם יכולים לקבל מיניגן, וגם זה אחת השיטות, שלפעמים שיש הרבה שחקנים, יש טריפל או דאבל. אז פשוט הרבה אנשים, פעם נגיד, אני פשוט היה אקסטרה, ואני שחקתי, ועליתי איזה 9 רמות בשנייה. פשוט יש כאן מיניגן, באים אנשים. אקסטרה זה כאילו 10 הרגות, מי שלא הבין. כן. נראה להם גם את ה... בשביל לצאת QDM. כן. נראה להם את ה-TDM אולי? את ה-TDM, בסדר. יש קבוצה של אדומים ושל כחולים. כאן אתם... כאן זה קבוצות כאלה. וכאילו יש לכם גם ניקוד. פה. כן. בצד. האדומים והכחולים. אתם כאילו, הנה, אתם רואים, הוא גם בחר אדום. אתם כאילו... יש כאלה אדומים, יש כאלה כחולים, ופשוט נלחמים, ומי שיש לו יותר ניקוד מנצח. זה אזור של כבדים, של נשקים כבדים. כן, לא יהיה לכם כאן סאונד אוף או משהו. נראה לכם איך קונים בכלל את הנשקים, סלש אמו. QDTDM זה כדי לצאת. ו... סלש אמו, מי שלא יודע, לרשום ככה, סליחה, ככה. אתם פשוט עומדים בצ'ק פוינט ויש לכם כאן מספרים. מספר נשק שאתם רוצים, יש לכם עד 16. נגיד אני רוצה לקנות. אני רוצה לקנות סאונד אוף, מספר 3. קניתי 100 כדורים. וככל שאתם קונים יותר פעמים את הנשק, זה מביא לכם יותר כדורים אליו. אוקיי, נעבור, איזה עוד שיגורים נשאר לנו? דריפט אחד לא הראינו להם. זה כל כך מרכזי, אפשר. כאן זה גם אזור של דריפטים, פחות אהוב עליי. שכחנו לראות להם את הגארג' ואת הג'יפס. נכון. טוב, יאללה בוא נתעלה. כאן זה אזור כזה של דריפטים גם, סוג של, זה סוג של גבעה כזאתי, ויש כביש של... אני גרוע בדריפטים.
יש כאן סוג של דרישטים כאלה, יש גם כזה לפעמים משימות ופעילויות וכל כאלה על זה. אוקיי, נעבור ל... שתיים, זה אזור כבישה של קלנים. כן, מה שדיברנו איתכם מקודם בטסטים. אנחנו לא ניגע ממש, ניגע קצת ב... קטע של פשוט הולכים, יש לכם כאן אזור כזה עם צבע, שכל, הצבע של הקלאן שכבש אותו זה שלו. קפצ'ור. דרך אגב אסור לכבוש את הרכב, בסדר? ככה אתם עושים. ואז אתם צריכים להיות דקה שלמה בצ'ק פוינט, ושזה יכבוש בעצם כזה. ככל שאתם יותר זמן ב... כן, לקלן, יש גם כזה בנק לקלן שלכם. יש גם מפקדות. כן. נעשה על זה סרטון בהמשך על הקלנים שלהם, אם אתם רוצים. אני חושב שנראה להם את הג'יפ ואין סם. קמקן יש את האזור הצבוע הזה. רישה. דווקא האזור הזה לא של הקלאן שאופר נמצא בו, אז אופר יכול להראות לכם איך זה באמת נכבש, כובשים, אבל הוא לא יעמוד דקה שלמה, רק להראות לכם. הוא עומד כאן ועושה סלש קאפ צ'ור בצ'ק פוינט, ופשוט כובש. הנה, השחקן ג'רוקסין מהקלאן וור התחיל בכבישה את המזבלה. לא נחכה דקה, פשוט נלך. כן. זה בעצם העיקרון. אוקיי. אוקיי, אז נעשה את הסיומת. בוא תעלה לרכב, טוב. ניסה. אז מסיימים? מסיים. טוב, אז מקווים שנהניתם. אם נהניתם תעשו סובסקרייב. ואם אתם רוצים לשאול שאלות על השרת או... או שאתם רוצים סרטונים בנושא מסוים, פשוט תרשמו למטה בתגובות. ו-IP של השרת, ה-TeamSpeak, נפרסם למטה גם. פורום, יהיה בדיסקריפשן, למטה. ובסרטון הבא ננסה גם להביא איתנו את מנהל הקהילה, ליאל אקסטאזה. הוא המנהל של הקהילה. אוקיי, אז מקווים שנהנתם, אז יאללה ביי.